מי שאין לו התבודדות, אין לו בחירה. למה? כי יש לאדם יצר רע, והיצר רע מנצח את הבן אדם. כל יום היצר רע עושה בבן אדם, מה עושה בבן אדם? ואדם לא יכול לעשות כלום, מה יכול לעשות? כלום, כלום, אין לו מה לעשות. מה יעשה? היצר רע שלו משתלט עליו, היצר רע שלו מנצח אותו. זה המציאות, זה המציאות. אז מה אדם יכול לעשות? הגמרא אומרת, אילולי השם עוזרו, לא יכול לו. הגמרא אומרת, אם השם בך לא יעזור לך לנצח את היצרה שלך, אתה לא יכול להתגבר על היצרה שלך. לכן, מה אדם צריך לעשות? לבקש מהשם, תעזור לי. אמרנו שלום, תעזור לי, יש לי יצרה. תן לי את הכוח להתגבר על היצרה שלי. אז הוא מחובר עם בורא העולם כל היום. כל היום הוא מחובר עם בורא העולם. הוא מבקש מהבורא העולם שייתן לו את הכוח להתגבר. ואחר כך מבקש בורא, הוא אומר תודה לבורא העולם שנתן לו את הכוח. וכל היום הוא מחובר עם בורא העולם. כל היום.